אומרת הערת גם את שרון? מה? למה הערת גם את שרון? ציסקתי לה בטעות. ב-24 ביוני, פלסטינים פעם ראשונה מאז 2005 נכנסים לשטח הזה. אהלן, סבח נור. هاتوا العلب مع شروش وخلينا نزرع هات شوي حط سيارتي ودي على سيارتي عزرع هذا انا بنركبه انا هم زودي سوي بكيرن كين كين בינתיים לא. יאללה, איפה אתם? וואי, יאללה. וואי, יש משהו חכי בחסר לעשות ג'נתן? מלחק, בסדר. בסדרת יותר שגר לנחות כאן רד, ברכבו. לא, את שעות הרכיבי. רכב על האדון? אני בעד. בסדר, שמה. אליהו דחדו ומחדים. מסתרדמי? כן, לא. חבר'ה, אסור לכם להיכנס לשטח, שטח צבאי סגור לישראלים, גם אנחנו וגם אתם. תתקשר למשטרה. אני הבאתי איזה 20 דקות יותר. בבקשה, תחוף חיילים עכשיו, צבא, עכשיו, עכשיו, נתגעים אלה ממש. מה יש לך, תבוא. תן לי את המסורה שלי. Ah!
אבידן, אסור לך להיות בשטח כמו שאסור לנו להיות בשטח. חבר'ה, הוא עובר עד צו שהוא נכנס לשטח. נביל, אסמע, אבל יש לי אחלה עד השב את ג'מבר, איזה מה? אז אני עוד חבר'ה, אסור להם, אתם מרחוק. אתם עוברים מרחוק בזה שנכנסים לשטח. יש צו צבאי, אסור לכל ישראלי, גאו לנק. עזרה, בואו אנחנו נמתין על... אתם עוברים על הצו, אתם עוברים על הצו צבאי שגם לנו וגם אתם אסור לכם להיות בשטח הזה, רק פלסטינים מותר להם. אתם עוברים על צו. מה שמך? אני מבקש מכם לאכוף את הצו. מה שמך, בבקשה? מי רואה שהערבים עדיין פה? אתה לא תפלי בזה. אתה מהם לעצור אותי? אז תטפל בהם. אז תטפל בהם מהנשכות. אבי, הצבא כאן לא אוכף את החוק כאן. הצבא לא אוכף את החוק. יש מנחלים, יש צבא כאן. עמדתם בפירוש, הבג"ץ אומר שמה שהדמותר באסור, והם לא עושים את זה. הם לא עושים את זה. סכן, סכן עם הסולית. יש לך שטח צבאי סגור, יש לך שטח צבאי סגור. אסור לך להיכנס פה, יש לך שטח צבאי סגור, אסור לך להיכנס פה. אתה צריך לצאת מפה, אתה צריך לצאת מפה, יש לך פה שטח צבאי סגור. אבי, אתה שומע את הקולות? יש לך שטח צבאי סגור, אתה שומע את הקולות? אני גם מצולם את כולם. זה הכומר הראשי, גזלה! הצבא כאן לא אוכף את החוק, לא משווים את המנחלים לחוץ. הישראלים כאן, והם לא מוצאים אותם מהשטח. אתה מבין? כאן הרשאי אופיין, אופיין רואה כאן נוצדי וכאן הרשאי אגדי אדום אמנה כאן נוצדי אין קליטה לרשאים, השם לא קולט אותך הצבא לא אוכף את החוק, ואם אוכפים את החוק, הם יוציאו כולם, בניגוד לבג"ץ. למה לא זה הצבא עכשיו אולי מוכנים להוציא כולם, שזה גם בפירוש, הבג"ץ עושה את זה. נכון, נכון, אבל הם לא מבינים את זה. דיברתי עם אבי, אני לא יודע מה הוא עושה, אבל דיברתי איתו. מה? אבי ביטון, כן, כן, כן. אוקדו מחמס, מה? אוקדו יא פארס, אוקדו לי הנה. אוקדו על ארד, חליקו הנה, אוקדו. אוקדו. זה רשע גדול. אני מפלא עבור נשמתך. אתה מאבד את הנפש שלך. אנחנו נוסעים לך בגן חיות, אתה יודע? שכולם יכולים לראות מה זה רשע. חילול השם. שהילדים לא יכולים לקחת אותם בגן חיות, שיראו מי זה רשע. אני מפלא עבורכם. כי אני דואג לכם. אני דואג. נרצחו בגלל שמאלנים שעודדו את הערבים. אני דואג ונשמע. אתה יודע? אם אתה רוצה לשבת ולדבר על זה ברצינות, אני מוכן. אפשר לחשוב שאנחנו התחלנו ב-67, כן? אני מוכן, אתה יהודי, תזוז מפה. אני מוכן לדבר איתכם ברצינות, בכל מקום, בכל מקווה, תזוז מפה, אתה יהודי. תזוז מפה, אתה יהודי. אבל עכשיו החוק הזה שאתם מגיעים לזה כאן. תציל נפשתך. כובש. גם אם לפי שיטתך שלא צריך לעלות לארץ, עדיין אתה גורם למוות של יהודים. אתה גורם למוות של יהודים, אתה מעודד את ה... אני רוצה מדינה על פי מגילת עצמאות.